בדיעבד אם הייתי יודעת כבר הייתי לוקחת את הקורס פרידה. טוב, בנות, זאת עוד היה שנה פלוס מינוס, היא הייתה אצלי בקורס מיקרובליידינג. לאחר המיקרובליידינג היא התחילה קורס טבעיות אצל אוריה. תפסתי אותה ככה לשנייה וזה, היא הגיעה בעצם לקורס פיגמנט שפתיים אצל הילה. זה הקורס השלישי שהיא כבר עושה אצלנו, היא מכניסה עוד משהו חדש לעסק שלה. גם ברוך השם אני עובדת נונסטופ, באמת תודה לאל. חייבת אבל שתראו את האינסטגרם שלה, משהו לא רגיל. תקלטו את העמוד שלה, כמה תוכן, כמה מקוריות, כמה עבודות היא מעלה, כמה לפני ואחרי. אני חושבת שאין דרך אחרת להצלחה, כי ברגע שמבינים ששיווק ותוכן ופרסום הם חלק בלתי נפרד מהעסק שלנו, זה מה שבאמת דוחף אותנו קדימה. אז להודיה ללא ספק יש את זה. זה ממש לא חלק מהמשפחה שלנו, כי... אני גם מרגישה בבית. כבר את כל הקורסים שלנו, גם זה... יאללה, תראו הקורסים, אני אעשה.